Carlos. What's up, Carlos? צדקה וחסד, עשה עמנו צדקה וחסד, והושיענו. Chicken noodle soup. סליאד. I'm not with them. לא, סליאד. איזה עוד שיר? סליאד. סליאד? כן. ירושלים של כסף. No, they depreciated. ירושלים? מקווה שהקנתי אותו. ראיתי אותו מחובר למחשב ששחקתי. רוני! מה? שלום. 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 ביי. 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 שלום. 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 ניקי, שלום. שלום ולהתראות. אולי דברי עם אמא שלי, תסבירי לה מה קורה. שלום ולא להתראות. יורם, לא דיברת עם דבי. אמא, זה מתי זה? לא מבינה למה אתה מחכה. תתקשר לה עכשיו, אבא. אמא, זה ביום שבת. צריכים תחפושת. ביי ביי, שר. שמרת בעברית או באנגלית? קרלוס, יש עוד מסיבה בשבילך. איפה? ביום שבת, ביום ביי, שישי, 2 מסיבות. שתי מסיבות. זה בשבילך? אבל הגב שלי כואב, הגב. דבי אוליאל? Wait, they're having a fight. פמילי פיוד. יא בת זונה שרמוט. די! אתה כמו אמא שלך! גם את כמו אמא שלי. קרלוס מצלם. אני מצלם. רוני! ואתם יצאתם כמו אבא! עדיף לצאת כמו אבא מאשר כמו אמא. ספיישל סאונד אפקט. רוני! שלום. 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 100% שלום. 100%. 100% שלום. היי. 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 לא היי, שלום. היי. היי. Shalom. שלום. Okay. We can't fix that. We're trying. Every doctor in town can't fix. Shalom. שלום. Hi. היי. Shalom. שלום. See, we can. The parents are going cuckoo. Should we pizza? That's why a lot of terrorists happened in Netanya, because they're the shortest way. אני מראה לך איך עושים את זה, ואז תוכלי לעשות את זה. Okay. רוני, רגע. רוני, את רוצה שיתראה לה? This fence right here that you guys are looking at, Yeah. it's between. No, you. I'm not talking to you. I'm not talking to you. Don't answer. Okay. Okay, guys. Yeah. No. Jesus. I gotta do it again. Okay, don't answer. Don't. It's for the people in America. Okay, guys. Yeah. Oh. Ima, בבקשה, Ima. Okay. The fence that you guys are looking at. Where? אוקיי. פה. זה הפנס הזה. יפה. זה לא יפה. נגמר. נגמר. Okay, forget about it. It's the separation between the West Bank and Israel. Jordan, I'm saying. תודה רבה. וולקש. מסעדת אל-פדיחה. אל-פדיחה? אל-פא משהו. אל-פפוחה. Oh, McDonald's, look. איפה? McDonald's, look. Oh my god! The real McDonald's. Let's get a happy meal. I want a happy meal. אבא, מקדונלדס, בוא נלך למקדונלדס, I want a falafel happy meal. זה בצד שני. כן, רוני, אני רוצה מקדונלדס. אני לא. אני לא? Every time I eat McDonald's, after about 40 minutes I puke. No, but literally, but seriously, not like a metaphor. Show us, how do you puke? Show us. Like... That puke. Censored. Censored. רוני! שלום. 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 היי. היי. זאת היי. הבת שלי, זאת הבת שלי, זאת. היי. היי. שלום. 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 היי. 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 היי.
היי. היי. שלום. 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 ביי. היא אמרה רבע שעה מאיפה שאני אהיה. מה רבע שעה? מי רוצה מסטיק? אני. מה רבע שעה, מיקי? להררית. מה זה הררית? איפה שהיא גילה גרה, אבל היא לא גרה לא בהררית. עכשיו. קרלוס, אתה רוצה מסטיק? כן. חבל. 20 Thank שקל. you. 20 שקל. אתה רוצה מסטיק, יורם? יאללה, יורם? תביא, אני לא רוצה, אבל תביא. אתה רוצה... מסטיק? אני לא מסטיק, אני אבא. נו, אכלנו חומוס. נו. אפשר לחזור הביתה. על זו. אוי, עוד מקדונלדס. בואו נעצור! מה ראיתם? עוד מקדונלדס. כמו באמריקה, M. הנה הכנרת, הנה. מסתלם. תצלם אותי. איפה את? שלום. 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 מה שלומך? קר לי. בסדר. שלום. שלום. בסדר. שלום. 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 היי. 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 שלום. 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 ביי. ביי. שלום. שלום. ביי. ביי.